בדיוק עכשיו לפני שבע, נתיב רובינזון. בוקר טוב ומבורך. בוקר טוב. אתה כבר מוכן להקפות, אני מקווה, הראשונות, השניות. נעשה בשבילך גם מספר שלוש, אם אתה רוצה, אריה. קדימה. אז אנחנו נצא מיד לדרכנו. העולם ממשיך לעבוד בעניינים תרבותיים, ואנחנו גם נעשה זאת כרגע, רגע לפני שמחת תורה. נצא לדרך. הצגת ערב, תרבות היום הזה. אז אנחנו נהיה פעם דווקא בהצגת בוקר ולא הצגת ערב, אבל העיקר זו הצגה. אז כבר שמעתם קודם היום, עוד קודם מוקדם ביומן את השיר הזה, את בת הדייג. אז נספר שאכן הלכה לעולמה מרים אביגל, שאתה באמת... מה שיקרא כוכבת גדולה, אפשר להגיד גם כוכבת הילדים הראשונה, עוד בשנות ה-50 וה-60, על היית הזה, בת הדייג, וגם בדרך לתבור. היא טובה למנוחות היום ב-12 בצהריים. אני רוצה עכשיו לומר שלום למי שביקר אותה בבית החולים, שוחח איתה ודיבר איתה, וגם שמע ממנה הדברים שאנחנו רוצים לשמוע ממנו, חוקר המוסיקה הישראלית דודי פטימר. שלום דודי, בוקר טוב. אתה ביקרת את מרים בבית החולים ושוחחת איתה כאשר היא שכבה במיטה וביקשה שנזכור את הדברים שהיא עשתה. כן, למעשה זה היה די כואב. אני עוסק בתיעוד מוזיקה ואני רואה כל מיני אמנים ותיקים ואתה רואה את המצב הלא פשוט שלהם, אבל אצל מרים הייתה המקרה הראשון שראיתי אדם שבאמת חסר אונים. שכבה במיטה, היא הייתה מחוברת לאינפוזיות ובקושי יכלה לדבר. ולמרות המצב שבו היא הייתה, בעיניים נוצצות אפשר לומר, היא סיפרה לך על השיר עצמו, בוא נשמע. היינו הורים צעירים, והגענו באיזה שיקון, אני קוראת לו במרכאות שיקון, כי היה שם גם מחבר, והוא עשה לנו שמח. בין כפית לכפית שהבת שלי אכלה, פתאום הסתכלתי עליה, אני אומרת, יש לה עיניים אפורות, אין לה עיניים גרות, יש לה אפורות. ואז באמת בנימין אביגל כתב מילים, והאימא כתבה את הלחן. ואפילו ביקשת ממנה, עם האינפוזיה כשהיא שוכבת במיטה, לשיר קטע מתוך השיר. כן, נכון. אז הנה ככה נשמע מרים עם האינפוזיה במיטה, אבל שרה את בת הדייג. אז כך נשמע את מרים, אני אהבתי את השיר הזה ואהבתי את הזמרת הזאת. כוכבת הילדים הראשונה, נכון? כן, הם תמיד אומרת שיפה ירקוני הייתה לפניה, נכון, יפה הקליטה לפניה שירים, אבל מרים הייתה הכוכבת הראשונה של הילדים, היא זו שהוציאה תקליטי ילדים, זו שפנתה לקהל הילדים, זו שהילדים הריצו, זו שבקולה החם הצליחה לדבר גם לבוגר וגם לילד. אז הנה אנחנו זוכים את מרים אביגל שהלכה לעולמה. דודי, תודה רבה. תודה לך נתיב. אריה, בטח גם אהבת את בדרך לתבור. אני הייתי בין הילדים שאהבו אותה מאוד, בהחלט כן. אז רק נאמר שהיום ב-12 בצהריים בגדרה תהיה הלוויה, וכל מי שרוצה לבוא ולעשות באמת את הכבוד האחרון הזה לכוכבת הזו, כפי שמענו גם בשיחה שבשנים האחרונות כאב לקח, אתה יודע, שכבר נשכחה ולא הייתה שוב באוזניים שלנו והעיניים שלנו. אז היום כמור ב-12 הלוויה, יהי זכרה ברוך.